שלום לכם. אנחנו נמצאים היום יום שישי, הדף היומי היום, הדף במסכת זבחים, דף כ"ג עמוד א'. כולנו יודעים שיש חשיבות מרובה בבגדים של אדם. הבגדים של אדם מורים על משמעות, מכבדים אותו. לא בכדי קרא רב יוחנן לבגדיו מכבדותיי. כשנפגשים עם בן אדם אתה קודם כל נפגש עם איך שהוא מתלבש, ועל פי זה אתה גם קצת מכיר מעניינו של האדם. גם התורה, כשדיברה על כהנים, אמרה שיש להם פרטי לבוש מסוימים שאותם הם צריכים ללבוש, לכבוד ולתפארת. ארבעה בגדים מיוחדים לכל כהן באשר הוא, ושמונה בגדים מיוחדים לכהן הגדול. אחד מהבגדים המיוחדים של הכהן הגדול היה הציץ, ועליו אנחנו הולכים לעסוק בסוגיה היום. הציץ היה מעין טס מזהב שמונח על מצחו של אהרון, וכתובות עליו המילים קודש להשם. מעבר למשמעות הכללית של הבגדים שנועדו לכבוד ולתפארת, אנחנו יודעים שיש גם משמעות מסוימת, פנימית יותר, עמוקה, לכל בגד ובגד. מה המשמעות המיוחדת של הציץ? התורה כותבת, ונשא אהרון את עוון הקודשים. זאת אומרת, הציץ בא לכפר על עוון הקודשים. על איזה עוון בדיוק בא הציץ לכפר, בזה עוסקת הסוגיה שלנו. בדף כ"ג עמוד א' למטה אומרת הגמרא, ונשא אהרון את עוון הקודשים, וכי איזה הוא עוון נושא? אם עוון פיגול, הרי כבר נאמר לא יחשב. אם עוון נותר, הרי כבר נאמר לא ירצה. היינו נושא אל עוון טומאה שהותרה מכללה בציבור. אומרת הגמרא, איזה עוון בדיוק בענייני קודשים מכפר הציץ? הרי אם מדובר על פסול של נותר, בשר שנשאר אחרי זמנו ולא נאכל בזמן, התורה במפורש כותבת, לא יאכל, לא ירצה. ואם מדובר על פסול של פיגול, שמראש נחשבה מחשבה לא נכונה לאכול את הבשר לא בזמן הנכון, גם על זה התורה כותבת, שזה נפסל. אלא מה שנשאר לנו, להסביר שהציץ מרצה על עוון טומאה. זאת אומרת, אם למשל, אני מביא קורבן לבית המקדש, ואחרי זמן נודע לי שהכהן המקריב במשך אחת העבודות היה כהן טמא, אז עכשיו היינו חושבים שאני צריך להקריב את הקורבן מחדש, כך קורבן טמא לא עולה לרצון לפני השם, ובאמת כך היה מן הראוי לעשות. אלא שהתורה אומרת, הציץ שנמצא תמיד על מצחו של אהרון, זה בדיוק תפקידו. לכפר על אותם מקרים של טומאה שהראו תוך כדי הקרבת הקורבנות, וכך אותו אדם, למרות שיודע שקורבנו הוקרב בטומאה, אינו צריך להקריב קורבן חדש, כי הציץ מרצה על עוון טומאת הקודשים. שלום ולהתראות.